Happy Daylight Warriors, Zohar Naso, verse 37. Utren advan atarin lele varnash latora vela mitzvah. Yud yira. Veda ihi al reshe de varnash. Umina yaul dechilu leliba de varnash. Lemidchal mikutche berichu. Ulenatra garme de la yaavar al pikudin de la taase. Hey, Ahava, al reshe de varnash, umine al rechimu de kutsha berichu, al ramach evarin dile, lekaima behon pikudin daase. Vav ihi al reshe de varnash, umine yaul al puma de varnash, milulin leolfa beoraita. Verse 38. Uvehai kechu imachem devarim veshuvu el adonai. Uvehai dihe behon. היראה והאהבה והתורה התחזר יוד קי וו קי בינה. דאיהו תשובה. וו תשוב לגבי היי. דאיהו עובדה דבראשית. ואיהי למד בית אלוהים. וישתלים יוד קי וו קי ובה יהה לכון נעיכה מכולה. ובה שבת וינפש. Verse 39. ובית כליל יוד דלת וו, ובגינדה ויחולו, שלימו דחולה, בה יתברא כל עלמה, ועלה קיימין שמיה וערעה, וימה וכל בריין דיתברון, דכתיב אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם, בהי ברעם, ואם היא התרחקת מעלמה, אפילו רגעה קולה, יתחרב ויתבטל, ולה הווי קיומה בעלמה. Verse 40. היי, לה תזיל מגופה, ובה קיימה וחד היא תזיל מיני. הוא שם המוות, תתה ותשרה עלה, ותתקרה תומעה, נבלה פסולה, מלאך המוות, חושך, אפלה, ושריה על גופה דברנש. ובהוא זמנה יתקרה ברנש מת, ורזה דמילה, כי לא אכפוץ במות המת, נאום אדוני אלוהים, והשיבו וחיו. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.